אדם צריך לראות עצמו כאילו חציו משנה אומרת, כל אדם צריך לראות עצמו כאילו חציו חצה חייו וחציו זכאי. עשה מצווה אחת עכשיו שיחרה עצמו לקו זכות, עשה עבירה אחת, אוי לו שיחרה עצמו לקו חובה. בלי זה אומר, צריך לראות את עצמו ואת כל העולם כולו כאילו חציו חייו וחציו זכאי. עשה מצווה אחת עכשיו שיחרה עצמו וכל העולם כולו לקו זכות, עשה עבירה אחת, אוי לו שיחרה עצמו וכל העולם כולו לקו חובה. אחריות עולמית עד כדי כך, כן. אבל צריכים לדעת, רבותיי, שבאמת זה המהות של האדם שאיתה הוא נולד. בעל הסולם כותב ככה. הוא כותב שבשם הבעל שם טוב, כמובן, בשם הבעל שם טוב הקדוש. הוא אומר שכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, זה הכל יש מיש. רק דבר אחד בעולם הזה נברא יש מאין. זאת אומרת, משהו שאין בו יתברך, שזה הרצון לקבל שיש בנו. מה שנקרא אגו. הקדוש ברוך הוא ברא בנו, בבני האדם, רצון לקבל. למה? שמה הוא ברא את הדבר האיכס הזה, הדבר הכי מגעיל בעולם. למה הוא ברא לנו את הדבר הנורא הזה שקוראים לו רצון לקבל? בבורא יתברך אין רצון לקבל, כי אין מי שיכול לתת לו. הוא רק משפיע. אוי לנו אם נגיד שהקדוש ברוך הוא רוצה לקבל ממישהו, זה כפירה גמורה. לא מלאכים, ולא אופנים, ולא שרפים, ולא הרעילים, ולא חשמלים, אף אחד לא יכול לתת לו כלום, כי הוא לא בעל חיסרון. מה הוא ברא בנו? דבר שאין בו, זה נקרא יש מאין. זה המציאות של קבלה, רצון לקבל. עמלק, ראשי תיבות על מנת לקבל. זה העמלק הכי גדול שיש באדם. למה הוא ברא את זה בנו? כי אם לא יהיה לנו את זה, אז מי יקבל את הטוב? הרי אחד שיקבל טוב והוא לא רוצה אותו, אז אין לו הערכה אליו. זה ברכה לבטלה. אז הוא ברא בנו רצון לקבל. אבל את הרצון לקבל הזה, אנחנו צריכים להגיע למדרגה שאנחנו צריכים להכשיר אותו ושיהיה ראוי לעבודת הקודש. איך? על ידי זה שאני אהיה בעל רצון השפעה. כשאני אהיה בעל רצון השפעה, זו אותה קבלה שלי נהפכת להשפעה. הרב, אתה מדבר איתנו קבלה, זה שיעור, זה ב-12 בלילה השיעור הזה, לא? אז אנחנו נגדיר. אומר בעל הסולם, היסוד הוא כזה. מה זה להפוך כלי קבלה לכלי השפעה? זה אומר ככה, אני רוצה לאכול. אני מאוד רעב. באתי מהדרך. אני רעב, אני בן אדם שבא מהדרך, והוא לא אכל כמה שעות, אולי איזה כמה, 6-8 שעות. וכל העיניים שלו מסתובבות לכל הכיוונים, והבטן שלו מתהפכת. והוא שומע מבפנים הבטן שלו פלפולים. כולם מדברים שם. מה עם האוכל? מתי זה מגיע? מה אוכלים? איפה אוכלים? איזה אוכל יהיה? זה נהיה שמח בפנים. נכון? יפה מאוד. אז עכשיו הוא מגיע בדיוק לאן? הוא הגיע לבית של החבר הכי טוב שלו. כך מביא בעל הסולם. אז הוא אומר ככה, איך שהוא דפק בדלת של החבר, בדיוק אם היו סעודה גדולה, קוסקוס, עופות, בשר, עלה עשן באפו, אש מפיו תאכל, גחלים בערו ממנו. זה יוצא לו ריר מהאוזניים כבר. בעל הבית אומר לה, אחי, מה שלומך, לא ראיתי אותך, איפה אתה, כפר עליך. אז הוא מתופף לו על הגב, הוא מתופף על הגב שלו, ואל תשאר. כנס, באת בזמן, אוכל. אוטומטית, מה קורה לאדם שאומרים לו בוא לאכול? וכולם יושבים שם. מה פתאום? לא רעב, שם. לא רעב, יכול לאכול אותו, מה לא רעב? לא רעב, שם. לא רעב. מה קרה לך? אתה חייב בתי שוגע, אתה פוגע, אתה חייב לאכול. לא, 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 מה פתאום? לא רעב. אתה יודע שכולם מסתכלים עליך עכשיו שאתה עומד בדלת, וכולם יושבים עם האוכל ורואים את זה, מה אתה מרגיש? כאילו אומרים, הנה הגיע, לבלע משפחת הבלעי. הנה עוד בלען אחד הגיע. דבק בדלת וריח, ריח. לא, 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 מה פתאום? כן פתאום, לא פתאום, מה פתאום, לא פתאום, לא רוצה, לא אוכל, כן אוכל. בסופו של דבר, רבותיי, ידידנו הדגול שאינו רעב יושב לאכול. מה הוא אכל? תשאל מה הוא לא אכל. חוץ מהמפה החד פעמית הוא אכל הכל. כל השולחן הוא בלע. מה קרה לו? אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, מה קרה ליהודי הזה שבתחילת הדרך שהוא הגיע הוא לא רצה לאכול ופתאום הוא התהפך כן לאכול? דעו לכם, רבותיי, כותב בעל הסולם רבי יהודה לייב אשל הגל"א ושלום סוטה יגן עלינו ועל כל ישראל, אומר, דע לך, כל דבר שלא נמצא אצלנו בשורש הוא בשבילנו צער גדול. כל דבר שנמצא בשורש שלנו הוא בסדר. כל יגיעה, תזוזה, אדם לא אוהב לזוז, אדם לא אוהב לנוח. למה? כי בשורש שלנו אין תנודה. לקבל, אנחנו שונאים, שונאים, כן? שונאים
כי אנחנו מרגישים מקבלים, כי בשורש שלנו, הקדוש ברוך הוא, אין לו ממי יקבל. להשפיע, שימו לב שמי שנותן משהו, גם אם לא רצית לתת ונתת, זה הרגשה עילאית. וואו, אתה מרגיש כזה טוב שאי אפשר לתאר את זה. עשית טוב למישהו, כי זה בשורש שלנו. אומר הרב, דע לך, כשנכנסת לבית שלו ודפק, כשדפקת בדלת והוא הכניס אותך אליו הבית, אמר לך בוא לאכול, אוטומטית אמרת לו, כי אתה לא מסוגל לקבל, כי אתה מרגיש מקבל, ומן דאכיל דלאו דילה בהית להסתכל לבאפה. לשון הזוהר, מי שאוכל משהו שלו, שלא מתבייש להסתכל בפני הנותן, במילים אחרות, נעמד כיסופה, לחם בושה. אדם לא מרגיש טוב עם זה. כך אומר הרב, שמעו איזה יופי זה. מה קרה עכשיו שהוא לחץ עליי? שהוא לחץ עליי ואמר לי תאכל, ואני אומר לו לא רוצה לאכול, אני מתבייש. כל לחיצה שהוא לוחץ עליי אני מרגיש לא נעים. לא נעים, לא נעים עד שאני מסכים לאכול. למה הסכמתי לאכול? כי אני מרגיש שעכשיו אני כבר לא מקבל, אני משפיע. אני אוכל אמנם, אבל הוא נהנה שאני אוכל. שמתם לב? אני אוכל. אוכל, נהנה מכל מיץ יוצא מהבשר, כל ביס, כל ביס, קל עצמותיי תאמר נא, מי כמוך. מה זה נהנה מעד השמיים? אבל, כלי ההשפעה, שהקבלה שלי הפכו לכלי השפעה. אני אמנם אוכל באותם כלים, אומר הרב, באותם כלי אכילה. אבל אני כביכול משפיע עכשיו, כי אני מרגיש שאני עושה לך טובה שאני אוכל. אתם מבינים על מה אני מדבר? זאת אומרת, אני יכול בעולם הזה לקבל כביכול מהקדוש ברוך הוא טובות והנאות, אבל למה אני מקבל את זה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לתת וזה עושה לו טוב, הוא שמח. אז אני מקבל כי הוא רוצה לתת ולא כי אני רוצה לקחת. זה צורת עבודה של אדם, שאם הוא מגיע לזה רבותיי, האדם הזה לא מסתכל בעולם הזה על כלום. האדם הזה חפץ להיות דומה לקונו. מה הוא רחום, הפתר רחום, מה הוא חנון, זאת אומרת כלי להשפיע. ויקחו לי תרומה, אם תיקח את אותי אליך, אומר הקדוש ברוך הוא, את הלי, לשמי הזה, שזה לשם שמיים, ולא עבודה רק על עצמך, אני רוצה לי, לי, לי. תרומה, אתה מתרומם מעל החומר. אתה נהפך להיות אדם אחר, אתה נהפך להיות אדם, רבותיי, שלא כל דבר מרגיז אותך, אתה לא מתעצבן על כל דבר, אתה לא רב עם אנשים. אין לך שום עניין לגנוב לאף אחד כלום, אתה ירא מפני הדברים האלה. אתה הופך להיות משהו אחר לגמרי. רבותיי, תראו לכם, הדבר שהכי מחריב את העולם שלנו, איך שלא תסתכל על זה, זה האגואיסטיות הזאת של האדם שהוא רוצה הכל אליו. לא אכפת לו מהחבר, לא אכפת לו מהאחר, הוא יכול לבוא ולדאוג רק לעצמו, ומצדו של האחרים לא יישאר. מה אכפת לי ממנו? מה הוא מעניין אותי? זה החורבן של העולם. וזה אחד הדברים הכי הכי נוראים בעולם שהכי פוגעים למעשה בשלום הבית של האדם. מה פוגע לאדם בשלום הבית שלו הכי הרבה? מה פוגע לאדם הכי הרבה בשלום הבית שלו, אתם יודעים? למה האישה אומרת כך, הוא אומר כך? הוא רוצה, והיא רוצה. אבל מה שאני רוצה היא לא רוצה, מה שהיא רוצה אני לא רוצה. אף אחד לא מתכופף. וכאן מתחילה המלחמה. אבל אם הוא היה מוותר למענה, היא רוצה? אני מוותר על הכל, העיקר שהיא תהיה מאושרת. הוא רוצה, אני מוותרת על הכל, העיקר שהוא מרוצה. רבותיי, הגענו לשלמות. כל אחד מותה מוכן לתת את כל כולו למען השני, לזה קוראים אהבה. אהבה פירושה נתינה. מי שיודע המילה בארמית מיהב, אהבה, השורש המילה שלה מיהב לתת. שנותנים אוהבים, לא שמקבלים, יש הרבה אנשים מבולבלים. אני אוהב אותו, אחרי החתונה, אנחנו מאוד יהיה לנו מרבה גדולה, כי הוא ייתן לי, והוא יקנה לי, והוא ישקיע בי, ופפפפפפ, בלבולי מוח. כשהוא ייתן לך, הוא יאהב אותך. את לא, את אוהבי אותו. נשאל אתכם שאלה יותר קשה, מי אוהב את מי יותר? תגידו לי אתם. אמא אוהבת את הבן יותר, הבן אוהב את האמא? אמא אוהבת את הבן הרבה יותר ממה שהבן אוהב את האמא. אתם יודעים למה? כי היא משקיעה, והוא לא משקיעה כלום. אתם יודעים מה הוא משקיע? להביא מספיק בלימודים, לעשות כסח עם הילדים, ולהביא את האמא לביקורת אצל המנהל. זה מה שהוא משקיע. אבל מה האמא עושה? אם היא תישן בלילה והיא מרותה הולכת למות, והבן שלה בוחר רעב, היא תקום? מה זה תקום? היא רצה. בנה, לא מבין איך היא? איזה בטריות יש לה? לא תבין את זה בחיים שלך. כוח הנתינה שיש באמא הוא כוח אינסופי. כואב לו יותר משכואב לה, כואב לו, כואב לה. הוא רעב, שימו לב. אמר הרב שבדרון, עליו השלום, תראה שאמא מאכילה את הבן שלה, תראו משהו מאוד מפגר זה נראה, נכון, אבל זה לא מפגר. תראה שאמא מאכילה את הבן שלה, היא הביאה לו
טו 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 טו, עכשיו שהוא פותח את הפה, הוא עושה ביחד, הוא ככה. משוגעת. עוד פעם. מה אתה יודע, אדם הזה גם משוגעת? שאל הרב שבדרון, הוא אומר, אתה יודע מה הפשט? כי כשהוא אוכל, היא מרגישה שהיא אוכלת, אז היא פותחת את הפה. זה אימא. אימא, אם הילד שלה לא אוכל, היא מתעלפת. ילד לא מסוגל להבין את זה. עזבי אותי, מה אתה רוצה? הוא לא יבין את זה. הוא לא יודע מה היא מרגישה. היא רעיבה. כי היא אוהבת אותו. אם אנחנו היינו מגיעים לאהבה כזאת, כמו של דוד ויונתן, אהבת אמת, שכל אחד מוכן לתת את כל כולו למען השני, אז כשהשני חסר, אני סובל. לא מעניין אותי מעצמי. דורו של רבי יהודה ברבי אליי, הגמרא במסכת סנהדרין מביאה. שם כתוב ככה, שקר החן והבל היופי, שיירת אדוני תתהלל. אומרת הגמרא, מי זה שקר החן? זה דורו של משה רבנו. אתם יודעים איזה דור דעה? או-הו, אין לנו מושג והשגה, מה זה שפחה על הים? שלא לדבר על דור דעה כבר, לא על השפחה, על עם ישראל ועל אלה שכבר הגיעו, לא ליום השביעי שראתה שפחה על הים, שזה רק היה השביעי של פסח, אלא מה ראו באמת במעמד הר סיני, לאיזה מדרגות הגיעו. אני אמרתי, אלוהים אתם, נהפכו להיות מלאכים. ובני העליון כולכם, תראה לאן הגיעו. ועם כל זה, מה קורה להם? שקר החן. טוב. מי זה הבל היופי? מה אמרה הבל היופי? זה דורו של רבי, של רבי, של, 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 של חזקיה מלך יהודה, שהוא נעץ חרב בבית המדרש ואמר, כל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו, ודקו מדן ועד באר שבע, ולא מצאו לו תינוק ולא תינוקת, שלא בקיאים בהלכות טומאה וטהרה. אתם יודעים מה זה? הלכות טומאה וטהרה, היום אנשים בגיל 80 הלוואי ידעו, שם תינוק ותינוקת ידעו. איזה דור, מלא תורה. הבל היופי. אז מי זה אישה ירד השם, תתהלל? מי זה, מי זה, מי זה? זה דורו של רבי יהודה ברבי אליי, שהם היו עניים. תארו לעצמכם, שלא היה להם כסף, ולא היה להם כסף לבגדים. והיו מתכסים שישה תלמידים בתלית אחת, בבגד אחד, ועוסקים בתורה. כולם שואלים, איך זה במציאות? איך שישה אנשים יכולים להתכסות בבגד אחד? הרי במציאות זה לא ילך. אתם יודעים מה התשובה שכתבו בספרים? כך כתבו בספרי המוסר. אמרו, אם באמת כל אחד היה דואג לעצמו שיהיה לו את הבגד, כי זה שהוא התכסה, אז לאף אחד לא היה. אבל שכל אחד דאג שגם לשני יהיה, אז לכולם היה. זה נקרא תורה. תורת חסד על לשונה. אישה יראת השם היא תתהלל. שימו לב איך מבטאים פה חסד בשם יראת שמיים. נתינה, ויתור עצמי למען השני. זה לפעמים על הזמן שלי, זה לפעמים על האוכל שלי, זה לפעמים על השינה שלי, זה לפעמים על הנאות שלי. ותר על הכל למען השני. לזה קוראים נתינה. ויתור. אנחנו לא מצליחים לבנות שלום בית, כי אנחנו כל הזמן, כן, אבל מה איתי? אתה. איך אנחנו אלופים לעשות את זה לילדים שלנו? אתה? אתה ילד גדול, תוותר לו. ואתה אבא חמור גדול. לא? מה? אתה לא גדול? אתה ענק, גודל עליך עצבים כבר. מה? לא גדול? למה אתה לא ותר לאמא? למה היא לא ותרת לאבא? למה? למה אין פה ויתור? לא יודעים לוותר, רבותיי, לזה כך מתחיל החורבן. לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו דבריהם על דין תורה. מה זה? דין! מה, דין כך יהיה? מה אם לפני מישהו ראה את הדין? מה לוותר קצת? מה לשחרר? אולי בכל זאת, לא משנה, נכון שמגיע לי, אבל אתה יודע, עזוב, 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 אני מבטר לך. אני מבטר לך, עזוב, הר שלי, השמחה שלך היא השמחה שלי. לי לשמי. כשאדם מסוגל לתת צדקה, הוא צדקה תרומם גוי. עוד פעם, תרומה זה התרוממות. אתה מסוגל להתעלות מעל החומר, בוא נה, זה כסף שלי, אני עבדתי עליו, למה שאני אתן לו את זה? מה קרה לך? זה 100 שקל, 100 שקל, היום זה לפחות, או אם זה לפי שעתון של חלקים היום, זה כמעט 3 שעות עבודה, למה שאני עבדתי 3 שעות, אני אתן לו את זה? כך, התעליתי מעל עצמי. תרומה, התרוממות. בשביל זה תראו גם כן שמתן בסתר הוא הכי גדול מכולם. המראה אומרת, מתן בסתר יכפה אף כתוב בפסוק. אומרת הגמרא, גדול הנותן מתן בסתר יותר ממשה רבנו. שעל משה רבנו נאמר, כי אגורתי מפני האף והחמד, שתי מלאכי חבלה גדולים. ועל אדם שנותן צדקה בסתר נאמר, יכפה אף. הוא מנצח את אותו מלאך שנקרא אף, מלאך נורא ואיום. מה זה מתן בסתר?
מה הוא שונה ממתן, ממתן רגיל? סליחה, מה הוא שונה? מתן רגיל, רבותיי, יש גמרא, תשמעו גמרא מפחידה. גמרא אומרת, על הפסוק ששלמה המלך אומר, ודע כי על הכל יביאך אלוהים במשפט על כל לעילם, עם טוב ועם רע. לא מובן. ודע, טוב, כי על הכל יביאך אלוהים במשפט, הבנתי? עם טוב ועם רע. זאת אומרת, יביא אותך במשפט גם על הטוב. אתם שמעתם פעם שיש משפט על טוב? אתה משפט, מוזמן למוכן למשפט על זה שנסעת בירוק. אם אתם השתגעתם? אתה מושפט למשפט שעצרת בעצור. אתה מוזמן למשפט על זה ששילמת בזמן. ואין מה יש לכם, אתם נורמלים אתם? מה המשפט? מה, עשיתי טוב, אז מה העניין? מה אתם שופטים אותי? אומר שלמה המלך ודע כי על הכל יביא לך במשפט עם טוב ועם רע. ישפטו אותך על זה שהנחת תפילה. מה? ישפטו אותך ששמרת שבת. ישפטו אותך ששמרת תורה. אומרת הגמרא, מה זה, מה זה, מה זה כאן? עונה הגמרא, אתה יודע מה זה עם טוב? אני אגיד לך. נתת פרוטה לעני בפרהסיה, וידעת שהוא מתבייש בה, מוטב שלא נתת לו ולא ביישת אותו. שמעתם את הנשון? אתה נותן לו? בוא, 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 קח 100 שקל. שמה צעקת? שכולם ישמעו שיהיה לך פרסומי ניסה? למה עשית הרעש הזה? כי רצית לקבל. תראית אמיתי לו 100 שקל, אני. אתה יודע מה זה מתן בסדר? הוא לא יודע ממי קיבל ואתה לא יודע גם למי נתת. אתה נותן למישהו, אומר לו, קח, תן את זה לזה אני. אני לא יודע מי נתן, ואתה יודע למי נתת. פה זה מושלם. פרפקט. אין לך שום גאווה. שום התנסות. כלום! נתתי כי צריך לתת. אבל אדם רבותיי שנותן צדקה ואומר, תכתוב, תכתוב את השם שלי שם למעלה גבוה. שירו. הלו. האגו עובד. פעם מישהו אמר לאחד מגדולי האדמו"רים, הוא אמר לו, רבי, איך עובדים על מידת הגאווה? אני, יש לי מלא גאווה. אז הרבי אומר לו, אתה יש לך גאווה? אבל מה אתה יכול כבר להתגאה? מה אתה מתגאה? אומר לו, אתה לא מבין מה זה גאווה, אני אסביר לך, יש גאווה. אומר, יש אנשים מוכנים לשלם מיליון דולר שיכתבו את השם שלהם בכניסה לישיבה. אתה היית מוכן לשלם? הוא אומר לו, לא. אז אתה לא מבין מה זה גאווה. יש אנשים חיים שלהם גם מיליון דולר, לא רק מיליון דולר, 100 מיליון דולר, שהשם שלהם מתנוסס. יש אנשים שבאו, אתן לכם דוגמה, עם אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, אז בא מישהו, רצה לתת לו לבנות את הבניין של הישיבה, עוד לפני שהבניין נבנה. אמר לו, אדוני, אתה לא קורא לזה עוד דוד, תקרא לזה על שמי, אני בונה את כל הבניין. אמר לו, לא, אני נאמן לדוד המלך. זה הארגון של דוד המלך מאז ומעולם, וזה יישאר כך. אמר לו, אז אני לא תורם. אמר לו, אז אל תתרום, יבוא מישהו אחר. מה דרשו, שאתה בונה את העולם? אז מה, אני שואל אתכם שאלה, ואם לא יכתבו את השם שלו, אז באמת בשמיים לא יודעים שהוא נתן? רגע, לא כתוב פה. לא, לא, לא נתן. מה זה פה? מה זה, ליצנות? יש אנשים, כבוד הרב, תכתוב, תכתוב את השם של הנפטר על הסידור, תכתוב. ואם לא יכתבו בשמיים, לא יודעים שזה לא נשמתו. כל הכיתובים האלה זה בסדר, זה יפה, זה הרגשה טובה. תכלס, עצם הרגע שתרמת, גם אם לא יהיה כתוב, זה לא נשמתו, אוטומטית. תכתוב, תרם את זה, תכתוב את השם שלי. נתרם על ידי הנדיב הנכבד. תכתוב הנדיב הנכבד, תכתוב. נכבד, היקר, האהוב והחביב, מקים עולה של תורה. אנשים מתים על הבלבולי מוח. תפסיק לבלבל את השכל, די, עזוב. תן ותשתוק. שאף אחד לא ידע מזה. או, זה כבר נשמע. נוציא את האגו, רבותיי, מתוך עבודת השם לפחות. זה יעזור לנו הרבה. להפסיק לחפש להתבלט, להפסיק לחפש את, את האני הזה. זה נורא והיום. תדעו לכם, זה נורא והיום. האדם נולד בטבעו לקחת. העבודה שלו במשך החיים שלו זה לדעת הפוך, לשחרר ממנו והחוצה. אתם יודעים, ים המלח, איך קוראים לו? ים המוות. למה ים המוות? אז יש כאלה בטוחים שקוראים לו ים המוות, כי אין שם חיים בתוך הים. זה נכון. ים המלח אין דגים, יש בפנים דג מלוח. היה פעם סיפור שהיה מישהו עם חכה יושב בים המלח, דג דגים, אז מישהו אומר לו, הלו, מה אתה דג פה, מה יש דגים? הוא אומר, בטח יש דגים. הוא אומר, איך תופסים אותם? זה סוד נשמה. מה הסוד? תגלה לי. תביא 100 דולר, אני אגלה לך. לא, לא. עומד חצי שעה, שעה מתבשל בתוך הבטן שלו, הוא אומר, אתה יודע מה, קח 100 דולר. נו, איך תופסים את הדגים? הוא אומר לו, אתה הדג השני שתפסתי היום. אתה חבש דגים בים המלח, קדחת, מה שם? אבל למה קוראים לו ים המוות?
ים כנרת נקרא ים, ים החיים. למה? הוא נותן מים לים המלח. מי שנותן נקרא חי. ים המלח נקרא ים המוות, הוא רק מקבל, נותן לאף אחד שום דבר. הוא רק מקבל. מי שמקבל נקרא מת. רשעים בחייהם כרועים, מתים. אתה יודע למה? תביא. ולעלוקה, מי זה עלוקה? זה שתי בנות, הב, זה בגיהנם. שתי בנות, הב. אומר הזוהר הקדוש, הב, מה זה הב? הב לנעוטרא דעלמא הדין, תן לנו את העושר של העולם הזה. הב לנעוטרא דעלמא דעתן, תן לי גם עושר של העולם הבא. אז מה כל מטרתו, מה כל רצונו? תביא, לבלע, רק אני פה, מה אכפת לי מהאחרים? זה האגו של האדם. האגו של האדם רבותיי מחריב את כל העולם כולו. תראו, מדינות נמחקו בגלל אגו. אנשים נרצחו ונטבחו בגלל אגו. הכל בגלל כבוד. אתם יודעים, מלחמת העולם השנייה, הנוראה הזאת, מה שהיה, זה התחיל מזה שהרוסי והגרמני רבו בטלפון. ועל זה הם החליטו את המלחמה. זאת אומרת, על הכבוד שלו ועל הכבוד שלו הם הרגו מיליונים, מיליונים, מיליונים. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? מה אכפת לי? שהוא ימותו. תראו את פרעו. דן, צברדי, הקינים. בואי נע, המצרים מתים. מה אכפת לי? אני חי. הכל בסדר. שהגיע מכת בכורות. אני בכור. איפה משה ואהרון? מה שמך? מה עם כל השמתו? מה אכפת לי מהם? לא מעניין. זה פרעו, זה המציאות של גוי. המציאות היא מציאות של מוות. מת? לא נותן כלום. הוא לא יכול לתת שום דבר. החי, הוא זז. הוא נושם. הוא עובד. צדיקים אפילו במיטתם כרועים חיים. למה? כי גם אחרי שהוא מת, למה הוא דואג? הוא דואג לאנשים שנמצאים פה למטה להתפלל עליהם. הגמרא אומרת, ליבעי את קליה על עליה. זאת אומרת, הגמרא אומרת, האשכולות צריכים להתפלל על מי? האשכולות של הענבים צריכים להתפלל על מי? על הענפים היבישים. למה? תראו, גפן צריכה להישען תמיד על עץ יבש. אנחנו, אומרת הגמרא, החיים מתים בזכות המתים. אנחנו נשענים על היבשים האלה כביכול שמתו, כי הם מתפללים בשבילנו. ואלמלא תפילת מתים על חיים, לא היינו חיים פה. אתם יודעים כמה כוח? מה יש לו זמן בשמיים להתעסק? כתוב בספרים, יש הרבה אנשים לא יודעים את זה. זה כתוב בספרי הלכה, שבשנה הראשונה לא לעלות לבית העלמין. בשנה הראשונה שהנפטר נפטר, לא לעלות לבית העלמין בכלל. רק בזמן. 30, 11 מה שנוהגים ו-12 זהו. למה? כי יש אנשים הולכים להתפלל, מה הם אומרים? תתפלל עליי. תתפלל עליך? הוא טרוד בדינו 12 חודש. אין לו זמן להתעסק עם עצמו, אתה בא אליו, החולה בא למת, לאן הלכת? עכשיו לא מתעסקים, כלום. עכשיו אתה תעשה בשבילו, דינו נשמתו, משניות, קדישים, שעורי תורה, צדקות, מה שתעשה? אתה מזכה אותו, אתה מעלה אותו. הוא לא יכול לעלות לבד, הוא תקוע, הוא זהו, שם הוא לא יכול לתת אפילו פרוטה לצדקה, הוא גמרנו. כיוון שמת האדם נעשה חופשי מן המצוות, אז תעשה אתה בשבילו. אבל מה אנחנו עושים? מסכן מת, הוא הולך לבקש ממנו. תעזור לו אתה, יא אגואיסט אחד. אתה, לא מספיק הוא לא עושה לו כלום. תעזור לי, תן לי. מישהו סיפר לי סיפור, הוא סיפר לי איזה בדיחה, הוא אומר, היה איזה אחד. היה לו שתי חתנים. אז... אחד היה קמצן גדול, והשני היה יותר משוחר. אז הוא אומר, הנפטר ציווה לפני מותו שהחתנים שלו שניהם יבואו לקבר שלו וישימו כל אחד על הקבר שלו 500 שקל. הראשון הגיע שלא היה קמצן כל כך, אמר, מה הוא יעשה עם 500 שקל המטומטם הזה אחרי שמת? מה, איזה צבא הזאת? מה יעשה עם 500? מה, הוא ילך ילך לצוחניה, יקנה אוכל, מה הוא עושה? אמר בעל מצווה לקיים דברי המת, שם 500 שקל. בא החתן השני, הקמצן, אמר, מה אני אשים לו כסף? אתה יודע מה, אין בעיה. הוא לקח את ה-500 ששם החתן הראשון, והשאיר לו צ'ק על 1,000 שקל. אתם לא הבנתם, נכון? אסור לספר לכם בדיחה בשבת, כי זה מכין משבת לאכול. אתם מבינים אחרי שבוע. אבל בסדר, אתם בסוף מבינים. על כל פנים, מה שאני אומר, זה צריך לדעת, אדם במקום שילך למת, כדי לתת לו, הוא הולך לקבל ממנו אפילו. בואי נה, זה מת נקרא רש. ראיתם, אתם יודעים איך קוראים למת? לועג לרש חרף עושהו. מה הגמרא למדה מהפסוק הזה במסכת ברכות? מי שהולך בבית הקברות עם ציצית, בחוץ.
או תפילין בבגדו, או ספר תורה בזרועו, כן? עובר על איסור תורה, איסור של לועג לרש חרף עושהו. מה זה רש? מי נקרא רש? המת! המת נקרא רש. למה הוא נקרא רש? אני. רש זה אני. למה? כי הוא לא יכול לקיים מצוות. זאת אומרת, יש פה רש, בכל שאתה תיתן לו, מה אתה הולך? תתפלל עליו. אתה רציני? ובתוך שנה תתפלל אתה עליו שהוא יעלה. תעשה בשבילו מצוות. תעשה לילול נשמתו מעשים, פעולות שתרים אותו. עוד פעם, שימו לב כמה האגו שלנו גדול. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אני אומר לכם את זה ואני מזהיר אתכם, אל תנסו לעשות את זה. זה צריך להיות בן אדם מקצוען לעשות את זה, זה לא, לא מתאים לכל אחד. יש אנשים שאני שומע אותם לפעמים מדברים בבית אבלים, צריך לשבור להם את העצמות, זה בושה וכלימה. הם לא יודעים לדבר בבית אבלים, ובמקום לקרב אנשים לתורה, הם מרחיקים אותם. מדברים לא נכון. בית אבלים צריך להיות מאוד זהיר. צריך לדעת לדבר שם, ולא כל אחד יכול לעשות את זה, ועדיף לסתום את הפה, אם אתה לא יודע לדבר, סתום את הפה שלך. אלא כן תעביר דבר תורה בלי בלבל את המוח. אבל יש כאלה באים וגורמים שנאה. אז יום אחד אני, איזה בית אבלים, אני יודע איך לעשות את זה, אתם יכולים להיות רגועים. אז אני באתי שם, אמרתי להם, אתם יודעים, אני אגיד לכם את האמת, כולנו אגואיסטים. אמרתי להם, כל מי שבוכה על המת, הוא לא בוכה על המת. הוא בוכה על עצמו. הם ישר רוצים להתעצמן, אבל אני ממשיך. תראו, שימו לב, אישה בר מינן שבעלה נפטר, מה אני אעשה בלעדיך? על מי בוכה? עליו או עליה? מה אני אעשה בלעדיך? מי יהיה איתי? מי יביא לי? מי ייקח אותי? אז את בוכה עלייך. אז צריך לשים עלייך מצבע. לא? האמא, מה אני אעשה בלי הבן שלי? איך אני לא אראה אותו? היא בוכה עליה. לא משנה מי שלא יהיה, שימו לב, הוא בוכה על עצמו. אין שם אחד שאכפת לו מהמת באמת. אתם יודעים מי אכפת לו מהמת? זה שעושה פעולות לעילוי נשמתו. אתם הבנתם מה אמרתי? זה נשמע מטורף? זה אמת. האמת כואבת? נכון. אבל זה המציאות. אף אחד לא בוכה על המת. בוכים אנשים על עצמם. איך אני לא יהיה? הכל בחיות על הרחמים עצמיים שלנו, שימו לב, הכל מתחיל באגו, נגמר באגו. למה אתה רוצה ילד? תגיד את האמת. שיהיה לך עם מי להשוויץ. הבן שלי. כן, איזה בונבון, תראה איזה חכם, תראה מה ראית במה, מה? ימות, ימות, ימות. מה קרה? אה? עוונתה! עוד פעם אגו. אני אפרק לכם את כל החיים לגורמים, אני אראה לכם רבותיי שהכל, הכל, אפילו הקטעים הכי הכי לכאורה דרמטיים בחיים של האדם, גם החתונה שלו, וגם הלידה של הילדים שלו, הכל, והחתונה של הילדים שלו, הכל מתחיל ונגמר באגו. ילד, שמעתי שבוע שעבר סיפור. תשמעו מה שזה, מבין על הרעיון. אברך אחד בבני ברק, תלמיד חכם, רציני מאוד מאוד, גר בסחירות. חי מהיד לפה, דבוק בבורא ידבח, הילדים שלומדים בישיבות, מבסוט מהחיים, שמח, מכל רגע יושב לומד, בן אדם שיושב לומד 17-18 שעות ביממה. ממש, מתמיד עצות. לומד אותו כלום חוץ מתורה. עכשיו, מישהו קלט אותו שהוא כזה תלמיד חכם וכזה רציני, ואחד עשיר גדול, הלך למישהו, אמר לו, תשמע, לך תגיד לו שאני רוצה לעשות איתו עסקת שכר וזבולון. אתם יודעים איזה שכר וזבולון? אתה יודע, תלמד תורה ויש לי חלק בתורה שלך, ואתם יודעים שמי שעושה את זה הוא לא מפסיד מהחלק של התורה שלו, לא יורד כלום. אני עושה עם מישהו שכר וזבולון, אני לא מפסיד, אני מקבל שלם והוא מקבל שלם. זה לא יורד לי חצי חצי. תגיד לו, אני נותן לו $2,000 בחודש. אתם יודעים מה זה $2,000 בחודש? זה כסף. זה הרבה כסף. זה משכורת רצינית, אברך מקבל 1,200 שקל. זה... הוא מקבל מכה אחת כל חודש, מכה אחת 7 חודשים. זה עוד יפה, לא? אתם יודעים מה הוא אמר לו? בשום פנים ואופן לא. למה? לא רוצה. מה לא רוצה? שמעת? לא רוצה. לך, עזוב אותי, לא רוצה. תראו לעצמכם שהוא הלך איתו לדין תורה על זה אצל הרב שלו. שיסכים. אז הרב אומר לו, למה אתה לא רוצה? אז הוא אומר, כבוד הרב, אני לא רוצה להתרגל לרמת חיים גבוהה. זה התבעמות, אני לא בא לי. אני עכשיו אוכל, נהנה עם מה שיש לי מספיק לי. ויותר מזה, גם אם אני אתרגל לרמת חיים גבוהה, פתאום ההוא יפסיק לתת לי, פתאום יהיה חסר לי. עכשיו טוב לי, ישאיר אותי ככה. שמעתם מה הייתה הטענה שלו? הוא לא הסכים, בסופו של דבר הוא לא לקח. הוא לא הסכים לקחת בשום פנים ואופן. תעשו חשבון, מהירי המחשבה, $24,000 בשנה, 10 שנים, $240,000. Not bad. לא, אה? מה? מה רע בזה? אפילו תשים בצד, תחסוך לילדים שלך, כלום, הוא לא מוכן. אז אותו אברך, עשה בר מצווה לבן שלו. איפה הוא עשה בר מצווה לבן שלו? הוא אומר שהוא עשה בר מצווה לבן שלו בבית. 15 אנשים קרובים, חברים מהכיתה,
וישבו, והיה שם המון דברי תורה, והמון שירים, ואומר, זה הייתה בר מצווה הכי שמחה שהוא ראה בחיים שלו, והיה של הבר מצווה היה אף באוויר. אז מישהו שאל, נו, אבל זה לא כזה שמח, כי... תשמע, תכלס, הוא אומר לו, הילד היו עושים לו באיזה אולם מפואר, אז הילד היה שמח. אז הוא אומר לו, אני אספר לך סיפור. הוא אומר, אני הייתי במדרגות באיזה מקום, שמעתי אבא מדבר עם הבן שלו. לא סתם השם נותנים לאדם לשמוע משהו. אז האבא אומר לבן שלו ככה, הוא שומע את האבא העשיר, אומר לבן שלו, אבא עשיר גדול. אתה לא מתבייש? אין לך הכרת הטוב? רק עכשיו, אני ואמא עשינו לך אירוע כזה גדול לבר מצווה שלך באדר דימול. אז שימו מה הילד עונה לאבא שלו. ואז מה שעשית לי? אני בכלל לא נהניתי. לא נהנית? כפוי טובה. עשיתי את זה בשבילך, אמר לו, לא נכון, אתה עשית את זה בשבילך ובשביל אמא. הזמנתם את האורחים שלכם, שמחתם והשבצתם בי, אבל אני הייתי כמו איזה... כמו לולב, נעניים אותו, מחזירים למים. אני לא קשור. לא הרגשתי כאילו מסמר הערב, בסדר. טענה שלו אמיתית. אנחנו הרבה פעמים רבותיי משתמשים בילד כדי למנף את עצמנו. מה זה הרבה פעמים? הלוואי שזה היה הרבה פעמים, אם לא כמעט הכל. אני צריך לדעת להגיע למציאות של נקודתי. מה טוב לו, גם אם זה לא נוח לי. מה טוב לך, גם אם זה לא נוח לי. מה אני מסוגל לעשות בשבילך, גם אם זה קשה לי. פה נמדדת האהבה. האהבה נמדדת בזמן של קושי. האהבה נמדדת בזמן שלא כל כך מסתדר. האהבה נמדדת רבותיי. בנתינה שלי גם כשאני צריך לפעמים להוציא מהפה שלי ולתת לך, כמו שאימא עושה. פה רואים כבר אהבה גדולה. אבל אם, אתה יודע, רק כשיש לי איזה עודפים, אז אני זורק לך כמה פירורים, זה לא בדיוק אהבה. זה אהבה עצמית, ואתה יודע, זה להראות את עצמי, זה כך משהו. להידמות לבורא יתברך, רבותיי, זה פירושו להיות, לא, אני לא תלותי באף אחד, אני המשפיע, אני הזכר, אני המשפיע, אני הנותן. אשרי מי שבניו זכרים, ואוי לו למי שבניו נקבות, ככה הגמרא אומרת. אני הבנתי פשט בגמרא, אשרי מי שבניו זכרים. אפשר להסביר את זה על היום, בניו זכרים, הוא מתלבש כמו גבר, ויש כאלה בניו נקבות, הוא מתלבש כמו אישה. קוקו, עגילים, זה, בסדר, אוי לו. אבל זה סתם, בעל הצע. אבל רבותיי, אשרי מי שבניו זכרים שיש לו בן שהוא זכר, שם יזכה אותך לבן זכר. מה זה, מה יש בן נקבה? מה זה בן זכר? בטח, בן זכר. לא, בן זכר, בן שהוא יהיה זכר, שהוא יהיה משפיע, שהוא יהיה נותן, שהוא יהיה מוציא מעצמו החוצה. שלא יהיה נקבה, קבל, תביא, תביא. נקבה, בשפת הקבלה, תמיד נקבה זה המקבלת, והזכר זה המשפיע. להיות נותן. להיות אחד שאכפת לי מהאחר. עוד מעט מתקרב פורים. מתקרב פסח. אתם יודעים כמה כסף בן אדם צריך לצאת בזמן הזה להוציא? יש זכר למחצית השקל. יש מתנות לאביונים. יש משלוחי מנות. חגך יש קמחא דפסחא. לתת כסף לעניים. אגר יש לקנות מצרים למצרכים לפסח עצמו. מצה שמורה, עבודת מכונה, עולה כסף. אני אקנה את המרובעות, אתה יודע, לא צריך שמורה, אני אשמור עליה בבית בארון. כל מיני בלבולי מוח. הלו, קמצן, שער, תעשה משהו למען השם. עזוב, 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 אני לא מחמיר. ותגיד לי, בבר מצווה של הבן שלך או בחתונה של הבן שלך, החמרת במנות? החמרת בתזמורת, החמרת בשופוני. אה, בטח, אני חייב לעשות לעצמי שם. ומה עם שמו של הקדוש ברוך הוא? הוא מספיק לו בקטנה, אתה יודע, צ'נועים. אתם מבינים עד כמה אנחנו לא חושבים? אז אני אגיד לכם יותר מזה, אני אומר, אני טוען שבמשלוחי מנות של פורים, יש את אחד העוולות הכי גדולות בעולם היום. אתם יודעים מה קורה? פעם משלוח מנות בזמן הגמרא, זה לא כמו היום ספינות. אם אתם משלוחים מנות ספינות כאלה, יש למה חסר תורן רק ולשים אותם באגם שיתחילו לשוט. זה לא היה ככה. בן אדם בא לך עם צלחת השפלור, קצת בשר,
גוג'גג'ה, מנטו, כך. הוא בא מביא לך, אני יודע, חיימי. זה נותן לזה, זה נותן לזה, זה בקבוק יין ביחד, נגמר. אז אוכלים. למה באמת? מה הטעם של משלוחי מנות? יש שתי טעמים שדברו בהלכה. אחד, כדי להרבות אהבה ורעות, כנגד מה שהמן אמר, מה המן אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורט, אמח שמך, אבא שלך מפורט, תראה כמה אנחנו מאוחדים, ככה אוכל. שתיים, כדי לתת בדרך של כבוד למי שאין לו לעשות סעודת פורים, והוא מתבייש לפשוט יד, אז אני בא בדרך של כבוד, ואני שמח, הבאתי לו מגש מלא אוכל, עכשיו הוא, שתבר, שמחד לעד, לא ידעתי מה לעשות סעודת פורים, תודה רבה, זה לא... זה לא דרך של בושה, הוא מקבל את זה בשמחה. שמתם לב? זה היה משלוח מנות. היום מה עושים? הוא שולח משלוח מנות, כזה. שייך שהוא שולח לו, אומר, בוא נראה מה יחזיר לי הקמצן הזה. תגידו לי, זה מרבה ערבה ורעות או שזה מרבה מכות בשכונה? אחרי הוא פתאום, הוא מחזיר לו ככה. כזה כלב. שמתי לו משלוח ב-500 שקל, שם לי ב-50. מה עשית עם המשלוח מנות הזה? הרבית הרעות או הרבית הרעות? מה הרבית? תספר לי. זה הייתה המטרה, אדוני, שאתה שולח משלוח מנות, שלח אותו, שלח נא, תשלח בשבילו לקבל. שלא יחזיר. ואם יחזיר, לא היית צריך להחזיר. כל מה שיחזיר, אפילו כבר יחד זה הרבה. כי לא היית צריך להחזיר בכלל. לא נותנים משלוח כדי לקבל חזרה, אחים. זה לא החלפת מנות, זה משלוח. אתה שולח ולהתראו. ביי. אבל מה אנחנו עושים? עולם הפוך, רבותיי, במקום שזה הרבה אהבה, זה מרבה לצערנו, אני רוצה להגיד לכם, זה מרבה הרבה פעמים, הפוך, למה? זה לא, זו הייתה הכוונה, אנחנו הופכים, העולם שלנו, תסלחו לי רבותיי, נהיה היום מטורף. במקום שאנשים יתאחדו ויתאגדו ויאהבו זה את זה, מה נהיה פה? איש את רעהו, חיים בלעו, אדם לאדם זאב, זה הייתה המטרה. זה פשוט נורא והיום. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, המצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בתורה זה כדי לאחד תורת חסד על לשונה. התורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אתה אומר איזה שלום? שלמות. אנחנו מחוברים. המילה שלום זה מלשון שלמות. אני שלם איתך. האנשים האלה שלמים הם איתנו. כך כתוב בתורה אצל דינה, אצל יעקב אבינו. אצל אנשי שכם שאמרו אנשים האלה שלמים איתנו. מה זה שלמים? שלום. אנחנו מאוחדים. אז נשים לב רבותיי שבאמת העולם שלנו וצערנו אפילו זה חדר כמו שאמרתי לתוך תחום ההלכה אפילו בתוך העניין של משלוח מנות תראו לאן הגענו כל אחד פתאום עכשיו אומר בוא נו הוא צודק בוא נו הוא צודק לא ראיתי את זה ככה צריך להתחיל לראות אני נותן משלוח מנות כי זה מצווה אני נותן משלוח מנות כי זה דבר גדול כי זה מרבה אהבה ורעות יותר מזה ושלחו מנות לאין נכון לא למי צריך לשלוח מנות גם אם אתה שלח לאבא, משלוח מנות. ולאמא, גם משלוח מנות. אח לאח, משלוח מנות. הבן תלמיד לרב, משלוח מנות. זה אני אמרתי שתשלחו לי. הרב לתלמיד, משלוח מנות. הכל בסדר. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. מה משלוח מנות נועד לעשות? להרבות אהבה ורעות. זאת אומרת, שילחו מנות, נהן נכון לו. אתה יודע למי צריך לשלוח משלוח מנות? מישהו שאתה בתקל איתו. זה אני אשלח נורא על אכברים. זה... משלוח מנות אני אשלח לו, פצצה אני אתן לו. לא, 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 שלח, לא! מה פתאום, הרב? אין מצב! אין מצב! תדע לך, זה המשלוח מנות הכי מהודר. פעם אמרתי את זה ביהוד, מדבר לכם לפני איזה 20 שנה. היה שם אחד, קראו לו אברהם. היה מגיע לשיעורים מתמיד, עצום, לא זז, היה רושם את השיעורים. אמרתי את זה בשיעור של ההלכות, לפני הדרשה. אז הוא אומר לי, הרב, איך שיכול להיות? מה, נשלח לגיסתי? לא, מי זה גיסתך? אתה מדבר גיסתי, כאילו אני כולם מכירים גיסתך, כתובה בעיתון. מי זה גיסתך? אמר לי, אחות של אשתי. תראו, מה הבעיה? אמר לי, אתה יודע איזה מלחמה יש לנו איתה? אשתי ואיזה מלחמת עולם. אמרתי לו, אברהם, אתה אוהב מצוות? אתה רוצה מצווה הכי מהודרת שעשית בחיים שלך? שלח לה משלוח מנות לפורים. הרב, אין מצב! היא תזרוק לנו את זה על הראש! אמרתי לו, אברהם, תשלח. ואני מודיע לך מראש מה יקרה. שאתה תשלח, וזה יגיע אליה, היא תעצור. והיא תבכה, והיא תחזור לאשתך, והיא תדבר איתה, והכל יסתדר. אין מצב, כן מצב. אמרתי לו, שבוע הבא, תבוא לספר לנו מה היה. אני מטיל לך את המשימה. רבותיי, שלחו לה משלוח מנות, הייתה גרה בחיפה, הם גרים ביהוד. שבוע הבא, הוא בא לספר. הרב, לא יאומן! מה קרה? החיות שלו הן מדברות כמה שנים, אני יודע, 8 שנים, 10 שנים.
שלחנו לה משלוח מנות, התקשרה לאשתי, בחו בטלפון שתיהם, היא הלכה אליה, התחבקו, התנשקו, הרב, אתה לא מבין, חזר השלום, אתה לא מבין, הם אוהבות אחת השנייה ברמות שאין דברים כאלה, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, זה תורה. זה תורה. הוא עמד לספר את זה ליד כולם. אמרתי לו, שבוע לפני כן, שבוע הבא תבוא לספר. זה תורה. ברחוב המחשבה היא יותר רחובית, שזה אומר גויית. אנחנו למדנו מה לעשות, את תרבות המערב של הגויים. מאיפה אנחנו ניזונים היום? טלוויזיה, מי זה כותב, מי זה טלוויזיה? מי עומד מאחורי הטלוויזיה? גדולי הדור? אולי גדולים של תחנת דלק דור, יכול להיות. מי עומד שם? זווים ומצורעים, מי עומד שם? אנשים בעלי אינטרס, אנשים אגואיסטים הכי גדולים בעולם, אנשים שמוכנים לרמוס את השני ברגליים שלהם למען הכבוד שלהם, מי עומד שם? תראו, אפילו מישהו מהם בתוכם, אם הוא נפל באיזה פרשייה, הם קורעים אותו כמו דג, כמו צבועים שנושכים ככה. הם ססים לדם. הם הדוגמה שלי. ממהם אני לומד, וזה מהם כולם לומדים היום. היום זה המורה של כולם, זה הטלוויזיה. זה המורה שלהם. איך אמר פעם מישהו? מה קרה לך? מפורש אמרו בטלוויזיה. מפורש, כאילו זה מדרש, זה כתוב בהלכה, מפורש כתוב במרן, מפורש בטלוויזיה, מפורש אמרו ברדיו בתוכנית של הצהריים. מה הם פה בצהריים? מי עומד שם? מור ברדר הבנה חתים עליהם, מי עומד שם? אתה השתגעת? מה זה רציני מה שאתה אומר עכשיו? מה מפורש? מפורש מה? כל האינטרסים האלה, רבותיי, זה חתיכת שחי ומאוס, זה גועל נפש. כשיש אינטרס, רבותיי, אדם יקבור את השני למען האינטרס שלו. מה לעשות? זה המציאות. תראו אנשים בעבודה. כמה אנשים גורמים לחברים שלהם פיתורים בעורמה. אני לא אמרתי כלום. הוא לא אמר כלום, הוא אמר הכל. הוא פיתר אותך מהעבודה. הוא הלך בעל הבית יום יום וחפר עליך שאתה לא בסדר. למה? כי הוא הרגיש שאתה נושף לו בעורף. חתיכת טיפש מטופש, למה אתה נותן לו משכורת? למה אתה תעלה על עצמך את המשכורת בזה שאתה תדרוך על החבר שלך? טיפש. אבל זה מחשבה גויית. ככה הוא למד בטלוויזיה. אבל אם הוא לומד תורה, הוא היה מבין שזה לא עובד ככה, זה בדיוק הפוך, אתה תזיק לאחר. אוי ואבוי, אני לא רוצה להגיד. אותו אדם שגורם נזק לחבר שלו, מה הוא בונה לעצמו למעלה איזה מידת הדין? יכול להיות שעכשיו אתה תצליח. זה עניין של הזמן, בן אדם, תמתין, הפצצה בדרך אליך. ופתאום הוא מקבל פצצה ולא מבין איפה זה בא לו. מה אתה עושה? מה הקשקוש הזה? למה? למה להיות רע אם אתה יכול להיות טוב? למה לחשוב שאם אני אדרוך על השני אני ארוויח? מי שדורך על השני לא מרוויח בחיים. הטלוויזיה הזאת, רבותיי, לא מבינה, מובילה אותנו לאף מקום. ושם מלמדים את האנשים, הוא עשה לך, תעשה לו בחזרה. לא, דרכי הדרכי נועם, יכול נתיבותי השלום. תעשה טוב. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום. ורודפהו. כוח הנתינה. האגו הזה הורס את העולם. האגו הזה הורס את העולם. היה סיפור, וזה אני אסיים. היה פעם, סיפרתי לכם אותו כמה פעמים, אבל זה תמיד, יש פה עוד אנשים, ותמיד זה מחזק עוד פעם, כי זה קשור לעניין שלנו. היה פעם איזה רב אחד, הגיע לאיזה עיר, הוא היה מאוד מאוד עייף, אולי לא איפה לי, שאיפה להיות, כי הוא היה רחוק מהבית שלו, אז הוא ביקש מקום ללון. אמרו לו, הרב, פה יש איזה יהודי אחד, והוא מכניס אורחים גדול. אמנם אין לו כסף, אבל עם מה שיש לו, מתחלק עם כולה. ככה, הרב ניגש אליו, והוא בא, קיבל אותו, ונתן לו מיטה, נתן לו ארוחה, אמנם דלה, אבל מה שיש לו, התחלק איתו, ונתן לו. היה שם 3 ימים, 4 ימים, ודמר, תישאר. כאילו, יש לו כסף, אבל הבן אדם אין לו. הרב אמר לו, כזה, נכניס אורחים, אתה אפילו שאין לך, אני מברך אותך. אני מברך אותך, שבעזרת השם יתברך, מהיום תהיה עשיר גדול. תלך ותעלה מעלה מעלה. הוציא מטבע מהכיס, אמר לו, קח את המטבע הזאת, מרגע שהמטבע הזאת מגיע לכיס לך, עכשיו אתה רק עולה. תודה רבה, כבוד הרב. באמת, הברכה של הרב עבדה. טק, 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 ולאדם נהיה עשיר. הרב חוזר לעיר הזאת אחרי שנים. בא לך, איפה פלוני אלמוני? אתה מדבר על עשיר פלוני אלמוני. זה לא פה בשכונת הארגזים. שם, בשכונה של המיליונרים, איפה הווילות, הקוטג'ים, שם, הקוטג' הכי גדול שתראה, שמתנשק עם השמיים, שם הוא גר. הרב מגיע לשם, בון העולמים ואדוני אדוני, מי גר פה? עשיר פלוני. 2 זקיפים מלאכי חבלה עומדים בדלת. מה אתה רוצה פה? יש קבעת התור? יש לך פגישה איתו? אמר להם, השתנתה המדיניות. איזה מדיניות אתה מדבר? אמר, זה לא הנדיב? אמר לה, פה אין נדיבים, נשמה, פה יש עשיר, פה לא נכנסים עניים ולא בלבולי מוח, אין תרומות. אני הבנתי. תגיד לו שרב פלוני פה. אמר לו, תביאו אותו למעלה, זקיפים הרב.
הרב עולה למעלה, מסתכל לעשיר הזה בתוך העיניים. מה שלומך? הוא כבר הבין שמשהו פה לא דקים. פשש, איזה בית, אומר לו הרב, הו-הו, רצפת בעד ושש ודר וסוחר. איזה נברשו, איזה שטיחי, בואי נע. מזל מי לך פנים חזק, המטבע שלי עובד. הרב מתקדם, מסתכל על החדרים, מסתכל על הסלון, בודק לו את הבית. הרב יוחד, לא באתי עד פה בשביל לאכול. הרב נכנס למרפסת, מסתכל, או, איזה, איזה נוף, איזה... היה שם במרפסת, הייתה דלת זכוכית. הרב סגר את הדלת של הזכוכית, אומר לעשיר, תגיד לי, אתה רואה אותי מהזכוכית? אמר לו, כן, בטח. איזה שאלה הרב שואל? הרב כזה נדפק לו המוח. תגיד לי, יש לך אולי נייר כסף? אולי הדתיים האלה עוד לא באו, רוצה נייר כסף, לקחת אוכל הביתה? כן, יש לי, מביא לו. הרב אומר לו, תישאר שם רגע. הרב סוגר את הדלת, לקח את הנייר כסף, שם ככה. אמר לו, עכשיו אתה רואה אותי? אמר לו, לא. אומר, את מי אתה רואה? אומר לו, את עצמי. לקח את הנייר, זרק אותו על הפנים שלו, אמר לו, יופי. הבנת? אמר לו, הבנתי מה? אמר לו, תראה, כל זמן שלא היה לך כסף, ראית את השני, שמתי לך כסף בפרצוף שלך, אתה רואה רק את עצמך מאז. הבנת, אגואיסט? תן לי את המטבע בחזרה, לך תחזור להיות עני בבקשה. אולי אז תדאג לאחרים. הרב, אני מבטיח לך מהיום, אני מעיף את השומרים, אני אעזור לאחרים. אמר לו, טיפש, שלא היה לך, התחלקת, מה קרה? חלקת עם כולם את מה שלא היה לך, עכשיו שיש לך את הקמצן? ממה אתה פוחד? אמר לו, אני אנסה אותך, אני הולך, אני לא אקח את המטבע. אני רוצה לראות שבאמת השתנתה פה המדיניות ואתה תעזור לאחרים, אם לא, אני אקח את המטבע ואתה תרד ותחזור להיות למטה ממה שהיית. כך היה באמת, הוא השאיר, זרק את השומרים ודאג לעניים ועשה להם בית הכנסות אורחים. ותראו כמה זה אמיתי. כל עוד אין כסף מול הפנים, רבותיי, רואים גם את השני. נהיה כסף. אתם יודעים, פה בעמישב, או שכונת שעריה, או איפה שאתם רוצים בארץ, שכונות שהיו פעם שכונות כאלה, אתם יודעים, עממיות. איך היה פעם? היה רב בריח. היו סוגרים את הדלת, שמים כיסא מאחורי הדלת והולכים. היו הדלתות של השכנים פתוחות, זה נכנס לזה, זה נכנס לזה, זה מביא לזה אוכל. היום, איך שאתה דופק בדלת? איזה? איך קוראים לך? מה מספר נעליים? תעודת זהות? תבוא שבוע הבא. מצלמות, הזעקות, סורגים, תרלידור. אתם יודעים איזה? פעם אנשים סיפרו לי, אומר לי, הרב, אתה יודע מה זה היה פה בעמישב או בשעריה או באזורים בכלל, בארץ, בכל המקומות האלה. אתה יודע מה זה היה מוצאי פסח המימונה? אתה יודע, כולם אצל כולם וכולם, לא היה מחיצות, כי לא היה כסף. מאז הגיע הכסף, רבותיי, נהיו מחיצות, פתאום אנשים מדברים, מה שלומך? בסדר? וישר חושד, מה הוא צריך? מה קרה? תחייך יא מהבול. מה, אני פגשתי פה מישהו, איזה עשיר אחד גדול, אני מכיר אותו. אני אומר, מה נשמע? בסדר, אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה לא מחייך? אמר לי, מה, אתה לא יודע, לחייך זה חולשה. אמרתי לו, אתה צריך אשפוז. מה זה הבלבול עם מוח? תגיד לי, מה, לחייך זה חולשה? תחייך, תראה לשני קצת, מה קרה? מה לא טוב להגיד, בוקר טוב, משהו אחר. למה לא טוב? בושה על צורה של עולם שאנחנו חיים בו, תדעו לכם, בושה. הגיע כסף, אמנם נהיה אולי החיים יותר נוחים, אולי, יותר טובים ודאי לא, יותר ערכיים ודאי לא. החיים שלנו, דעו לכם, רבותיי, הולכים ונעשים יותר גרועים, דעו לכם, יותר ויותר גרועים. כל המדיה התקשורתית וכל האלקטרוניקה הזאת מובילה אותנו לתהום. תדעו לכם, העולם הולך ונחרב. אני אומר לכם, אני נמצא בתפר, אני זוכר לפני 40 שנה, תזכו לזה מבוקרים לכם איזה עולם היה. איזה עולם היה, איזה יופי, איזה אהבה, איזה אחווה, איזה... זה לא יומן כי סופר מה שנעשה פה. קצת אגו, קצת כסף, ואנשים שוכחים איפה הם גרים. זה נורא והיום. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, זה נושא ארוך מדי כדי לתמצת אותו, אבל לפחות ככה, אתם יודעים מה שהספקנו על קצה המזלג, להכניס לדעת שלנו ולפחות לדעת את המטרה שלנו, את הייעוד. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, בוא נלמד לתת. בואו לא נחפש רק לקווה, נחפש איך להעניק. תחפש איך להעניק לאשתך מילה טובה, לילדים שלך מילה טובה, איך לשבת עם הילד, איך לחבק אותו. ילדים חסר להם היום המון חום ואהבה, דעו לכם, הילדים בשביל זה יוצאים פראיים. הרבה חיבוקים והרבה נשיקות והרבה אהבה והרבה לדבר והרבה לעודד והרבה לפרגן והרבה לתת מילים טובות. כמה שאתה יכול יותר ויותר, דע לך, זה העולם, זה העולם, אין מה לעשות.
וכן לאישה, והאישה לבעל, וכל אחד רבותיי, בנתינה שלו, נתינה בפה, לפעמים דיבור, זה הרבה יותר טוב מכסף ומכל דבר אחר. כל צורך שאני צריך, אני ארתם בשבילו. זה נקרא אהבה, זה נקרא נתינה, זה נקרא להיות דומה לבורא, זה נקרא ולדבקה בו. וכי אפשר לאדם להידבק בשכינה, אלא ידבק בדרכיו. מה הוא רחום, הפתה רחום, מה הוא חנון, הפתה חנון. מה הוא גומל חסד, הפתה גמול חסד. כשאנחנו נהיה ככה, רבותיי, ורדים יגדלו על הקירות. העולם שלנו ייראה אחרת לגמרי, אנחנו לא נעשה תלותיים באנשים. אנחנו לא נהיה תלותיים באנשים, אנחנו לא זה. וזה, רבותיי, באמת כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. הנה, אם אנחנו כבר מדברים גם על הנושא הזה. אז הנה, אחד לא יכול לשבת ולהגיד, שמע, ברוך השם, אצלי הכל בסדר. צריך לפקוד גם על המצב שאנחנו נמצאים בו. שומעים כאלה אסונות נוראים, אוטובוסים מתהפך, אמא צעירה כזאת, תחשבו על זה, דברים הזויים. ילדים נרצחים, דברים שאי אפשר להכיל אותם. בחורה נרצחה שבוע שעבר על ידי בן עוולה, אימא שמו, אימא שלו התפוצץ לה מעיים והרחם שהתפוצץ לה, אימא שמה. רשעים ארורים, אין דברים כאלה. הרף לה את הראש, אתם יודעים, דברים שהדעת לא סובלת אותם, זה לא נתפס. אבל מה? מי השם? אבל השמים אנחנו. כל אחד צריך לראות לא להיות אגואיסט ולהתפלל לשם. בונו שלום, סלח לנו אבינו כחטאנו. אתה עושה עבירה, דרך אתה אגואיסט. כשאתה עושה עבירה, אתה מטביע את כולם. אתה גורם נזק לאחרים, אתה גורם לאחר להינזק, אתה גורם לאחר. כי כשמישהו עושה עבירה בעם ישראל, הוא גורם, וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו, ואתה מזיק לאחרים. מה אכפת לי? הנה, בבקשה, האגו. וזה מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. אמרו לרבי שמעון בר יוחאי, מה זה אכפת? בן אדם עשה עבירה, למה אחרים אשמים? אמר רבי שמעון לבד דבר דומה, אדם יושב בספינה. קנה כרטיס, יושב בכיסא שלו, משעמם לו באמצע הנסיעה, נוסעים חודש. לקח מקדחה, התחיל לקדוח. מה אתה עושה? אני קודח חור. מה זה כיסא שלי? אני קודח פה. אמרו להם, טוב, מה אתה קודח חור? יכנס מים. זה לא יעלו רק יטביעו אותך, יטביעו את כולנו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה בדיוק העניין. שיהודי אחד עושה עבירה, הוא קודח חור בספינה של כולם יושבים בה, והוא יכול להטביע את כולם. גם זה עניין של אגו. מה אכפת לי? אתה אוכל לשבת, מה אכפת לי? אתה מטביע את כולם. מה אכפת לי? מה זה מה אכפת לי? מה זה המילה האכזרית הזאת של מה אכפת לי? למה אתה לוקח אוכל יותר מזה שלא יישאר לאחרים? מה אכפת לי? כל הדבר מה אכפת לי? הוא דואג רק לעצמו. רק הוא יקר שהוא יאכל והיו זה. זה לא דרך, זה לא צורה, זה לא בן אדם. זה א' ב' של תורה, זה עוד לפני התורה. דרך ארץ קדמה לתורה. קודם כל דרך ארץ. לכן רבותיי, באמת כולנו נתפלל מקירות הלב לקדוש ברוך הוא, שאומר דני צרותינו, השתדל לעשות יותר מצוות, להרבות במעשים טובים, להימנע מעבירות, להימנע מדברים רעים. להסכים לתת מעצמי למען הבורא. נכון, אני רוצה מאוד עכשיו לעשות את המעשה הזה והזה, לכבודך השם, אני נמנע, אני לא עושה אותו. זה דרגה של נתינה, ויתור. שרב ואשר חלקו, זה יקחו לי. תרומה, אתה הולך ומתרומם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, להתחזק בתורה וביראת שמיים תורה. לעבוד על המידות, להגיע לתיקון המידות, להגיע בעזרת השם יתברך, כולנו נזכה לגאולה שלמה וקרוב, אמן.